אלוהים דפק אותי בכל כך הרבה דרכים, אבל פרגן לי באישה זר, באמת. עשה אותי שומן, מכוער, אידיוט, בולמול קטן, לא סתם, אני לא אידיוט. אבל פרגן לי באישה זר, זה הכי חשוב. יש לה קטע קטן שהיא קצת, היא לא יודעת לבשל. אל תראו את הלוק הזה, אני נפוח מרעב, רק שיהיו בעניינים. אשתי מבשלת גועל נפש, מה זה גועל נפש? שבוע שעבר שרפה סלט, נשבע לכם, לא רואה בעיניים. אשתי מבשלת כל כך מגעיל, היא נותנת לי, אני נותן לכלב, הכלב תורם לחתולים בשכונה, משהו מסריח ברמות. השיחה הכי מפחידה שלי במהלך היום, שהיא מתקשרת אליי, מאמי, אל תאכל היום בחוץ, אני מבשלת. שבוע שעבר הילד ביקש ממנה שניצל תירס, שניצל תירס, דקה וחצי במיקרו זה מוכן אחר הזה. היא לא רואה בעיניים, עפיפון, שמה יותר מדי זמן, יצא לנו פופקורן, באלוהים. רוצים סיפור אמיתי כמה אשתי מבשלת גרוע? זוכרים מבצע צוק איתן? זוכרים, הייתה איזושהי מחווה שכל עם ישראל נרתם ושלחו אוכל לכל הלוחמים בכיפות ברזל, נכון? לא ממציא. יום אחד אשתי כמה מודה אומרת, יסי, אני רוצה לעשות מעשה את ה... אמרתי, עתים לחזור לישון, זה המעשה הכי טוב תעשה היום. לא, אתה תקשיב לי, אני רוצה לבשל מטעמים לכל הלוחמים שלנו בכיפת ברזל. אני אמרתי בלב, אוי ואבוי, יסעת דוקית, אתה תרשם. אבל אשתי לא פריירית, לא, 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 אשתי פייטרית אמיתית, זה גם מה שאני אוהב בה. יום למחרת, כמה מוקדם, סיר ענק, עשן ירוק, כאילו מכין השיקוי. לידחת חתול, כל הדברים הכי מלחיצים. ואז היא אמרה לי, תשמע, העניין שלי סיימתי, סע אתה, תן את זה לחבר'ה בכיפת ברזל. אמרתי לה, למה את מכניסה אותי שותף לפשע? בלב, ונסעתי. תקשיבו טוב, אני היום חברים גר בשוהם, אוקיי, כל הדרך משוהם עד לאשדוד, אני מתפלל לאלוהים שיקרה לי משהו. שאני לא אגיע ליעד, חלילה לא לפגוע באחד מהחיילים המתוקים שלנו, שיפגע לי זיגזג, שתיירט אותי כיפת ברכבת, שיפגע אותי בולען, שתדרוס אותי רכבת ברוורס, שיפגע לי ברם. חברים, אני שמח לבשר לכם על בימה מדהימה זו, שיש אלוהים בשמיים. אלוהים שומע את תפילותיי. צומת גדרה, אני בא לפנות ימינה לכיוון אשדוד, אני רואה מצד שמאל הפגנה של שוברים שתיקה. הם עשו כל מיני מטעמים וכל מיני זה לכל החבר'ה בעזה. תודה. בואו! בואו תראו מה אשתי הכינה לכל החמודים של עזה. מה זה, עזרתי להם להעמיס את האוטו באלוהים? שמונה בערב אני רואה חדשות, שכונה של מסג'עיה, כולה מרעלת כבת. ואני מבסוט, זה לא צהל, לא, זאת אשתי. תחריב מדינת ישראל. כל הכבוד לרינה, אני חולה עליה, זה אישה לא נורמלית. Come on, yeah.